שלום לכם תושבי יוקנעם, אני חדד חנה, אני מנהל סניף ביג אלקטריק וישת חנויות חשמל מקבוצת אלקטרו קובי. אני מזמין אתכם למתחם שלנו, לחנות שלנו החדשה. כל הכבוד ליוקנעם ועשו לנו מתחם יפה, תתחדשו, שיהיה לכם בשעה טובה ותודה. בסדר גמור, יפה מאוד, מעניין וצריך דבר כזה ביוקנעם. כל הכבוד לראש העיר שלנו. נעים, יפה, מקום, יש איפה לבלות עכשיו. אני חושבת שהמקום מקסים, מושקע, וזה היה חסר לנו פה. יש מבצעים, קונים, אין מבצעים, לא קונים. להחזיק פה את המקום זה מאוד יקר, הדברים פה לא יכולים להיות זולים. ככה אני חושב. יש פה מכולות ביוקנעם שהן לפעמים יותר זולות מאשר המרכולים פה. שלום וברכה, יוסי כהן, אני מיוקנעם. אגיד לך את האמת, אני מתרשם מאוד מאוד טוב, כי איך שהתבצע כל התהליך מבחינת ביג, הם עשו את זה בצורה הכי מקצועית שיכולה להיות, ואני מאוד מאוד מקווה לראות את יוקנעם ותושבי הסביבה באים ונהנים פה. ועושים את כל הצרכים של הבית, כל מה שצריך לקנות לבית, שיקנו פה, שאת כל הכסף שהם מבזבזים בחוץ, שיבזבזו ביוקנעם, זה חשוב ליוקנעם, חשוב מאוד. אני יליד המקום, אני 43 שנה במקום, ותאמיני לי, היה צריך, המקום הזה היה חסר מאוד. התחלתי לבזבז, כן. התחלתי עוד, האמת היא שלפני, כמעט בפורים המקום פחות או יותר התחיל לרוץ, והיום זה הפתיחה הרשמית, ואני מאוד מקווה שבחודש הקרוב כל העסקים ייפתחו, והמקום יהיה הומה אדם. שלום לכולם, מדבר משה ברגר, אני המנהל החדש של סניף טרקלין חשמל בביג החדש ביוקנעם. חזרנו לאחר שנה, נשמח לראותכם שוב אצלנו במבצעים מדהימים, עם מגוון מוצרים מדהימים וכמובן עם השירות והאמינות שאנחנו ידועים בהם. תודה ולהתראות. רגע, ומה עם מחיאות כפיים לאחת וליחידה שבשבילה כולנו הגענו לכאן? אז מחיאות כפיים לרינת! זה מחיאות כפיים זה? לא!
פשוט נפלאים.